היא נולדה לפני 47 שנים בבני ברק בבית דתי לאומי ובהמשך חזרה בשאלה. היא בעלה תואר ראשון ושני במשפטים ומאז שנת 2000 הייתה עורכת דין בתחום הפלילי. יש לה שלושה ילדים ובהם ילדה אוטיסטית והיא מתגוררת בגבעת שמואל. לקראת הבחירות שובצה במקום ה-25 בליכוד במסגרת הבטחת ייצוג לאישה חדשה. עורכת עניין אישי היא חברת הכנסת טלי גוטליב מהליכוד. חברת הכנסת טלי גוטליב, שלום. אהלן. טוב, התלבטתי הרבה מאוד עם מה לפתוח איתך, אבל נדמה לי שצריך להתחיל עם הדציבלים. מהרגע שנכנסת לחיים הציבוריים, בזירה הפוליטית, צריך להגיד, כי באת מתחום אחר, בעצם כמעט כל מה שנקשר בך מעורר סערה גדולה, מעורר יהיו שיאמרו פרובוקציות, תסבירי את. פרובוקציה זה לא סערה, זה אמור לעורר. כשאתה יוצא נגד דברים שנחשבו עד לפני רגע פרה קדושה, כשברור לכולם שאת הפרה הזו מזמן צריך לשחוט וצריך להעביר ביקורת וביקורת נוקבת, אז זה מעורר סערה, מה לעשות? השאלה אם זה, אם בסוף הדברים שאת אומרת, זה ברור לך שהם הולכים לעורר עניין רב, בחלק מהמקרים הם אולי לא יכולים אפילו להתממש, כמו פיתורים של יום, משהו. אני דווקא שומעת קולות, לדוגמה, שמעתי קולות מפיה של פרקליטה שגם כנגדה יצאתי בביקורת נוקבת, ליאת בן ארי, פרקליטה במשפט נתניהו, שמעתי שהיא רוצה לפרוש, הבנתי שזה ספין רק כדי לקבל ככה תמיכה ותהות. אבל זה אומר שמה שאנחנו עושים זה נכון, זה אומר שהביקורת שלנו נופלת על אוזניים שומעות ואנחנו רואים לאנשים ואנחנו רואים אנשים ואנשים שהם בעלי שררה שעושים שימוש לרעה בכוח שלהם, אנחנו נקרא להם לסדר, מאוד פשוט, כן? מה זה אומר? וזה יסעיר אותם. כשלעצמי, כיוון שאני אינני סומכת על החוקרים שיחקרו את החוקרים, בגלל שאני מכירה את משפט נתניהו, ובגלל שאני יודעת על ההתנהגות הבריונית, השקרית, הרודפת של החוקרים, בחסות הפרקליטים של ליוו... אבל את מבינה שזאת אמירה מתריסה ומתסיסה, כי הרי לא כל החוקרים הם כאלה, ולא כל מערכת המשפט היא... את לא שומעת אותי מדברת על כל מערכת המשפט, אני באה מתוך מערכת המשפט. כי כרגע יש איזו הכללה במה שאמרת. אין שום הכללה במה שאני אומרת לך, כי במשפט נתניהו, כל מי שהעז לקחת חלק בחקירה בריונית ורודפת, אחד, ובא במידה, מי שידע ושתק ולא סיפר על התקנת תוכנות רוגלה, על שימוש בתחבולות חקירה לא מותרות, על התחות ושקרים ושימוש בשיטות חקירה שלא היו מביישות את אחרונת המדינות השלישיות בעולם, כל מי שידע ושתק, גם לא יש אחריות בתוך המקום הזה. ולליאת בן ארי, לדוגמה, כשאת קוראת לי מטריסה, כנגדה, ליאת בן ארי, במסגרת תיק מיסים, חקרה ראש ממשלה, בלי שיש לה אישור יועץ משפטי לממשלה, וזה נודע, בעדותו של פילבר. אז מה לעשות? כשאתה הולך למשפט, בלי שבדקת חומרי ראיות, ובלי שעשית עבודה מקצועית כמו שצריך, וכן, פעלת ממניעים פוליטיים, אז אנחנו נבדוק את מה שאתה עושה. ואם החוקרים לא יחקרו את זה, ולא יחקרו את ליאת בן ארי, אז אנחנו, יש לנו עוד כלים. מה? יש דין משמעתי, אפשר להגיש תלונה, אפשר לבדוק את הדברים הללו. לא, זה לא יעבור מתחת לקו רדאר של אף אחד. זאת החובה האישית, המוסרית והציבורית שלי. שאנשים מנהלים כאן איזשהו פנקסנות ואיזשהו יומן אישי מול נתניהו ויש להם אג'נדה אישית נגדו? זה בכלל לא, אני רוצה להסביר לך משהו. אחד, זה בכלל לא נגד נתניהו. אני לא מונעת מטובת נתניהו. אין לי שום דבר פרסונלי בתוך הדבר הזה. אני אשת ימין ורדפו את הימין והפכו שלטון וגנבו שלטון ומדינה על דרך הגשת כתב אישום. אבל את מתארת מצב שמשטרת ישראל היא גוף מושחת. בואי, זה לא מה שאני אומרת. משטרת ישראל זה גוף מצוין עם תרבות ארגונית קלוקלת. מעבר לזה, שמשטרת ישראל ביחידת חוד החנית שלה לא פחות ולא יותר, צריך לעשות בדק בית גדול מאוד ולנקות תורבות. קצינים מתוך המשטרה באו בכנסת, בוועדת הכנסת, וסיפרו על דברים איומים כמו התקנת תוכנות רוגלה. אחר כך ועדת מררי בודקת, אומרת אין. חצי שנה אחר כך, כשאני אומרת שאני לא מאמינה לתוצאת ועדת מררי, מסתבר שכן יש התקנת והדבקת רוגלה ופגסוס. מי שרוצה לקבל את זה, זה שלו. אני לא עומדת מנגד. אז אם זה מעורר סערה, לא יהיה חד. לא, אבל את יודעת, יש בסוף דרך לדבר. גם על היועצת המשפטית לממשלה, וגם לגופי החקירה. וכשאת באה ומדברת בסגנון שהוא, צריך להגיד את זה, דורסני, וחסר כבוד. אז אני שואלת השאלה, למה בעצם? אני אסביר לך משהו. אחד, בשביל כבוד צריך לעבוד. אני לא רוכשת כבוד לאף אדם מכוח האיסטנציה שאותה הוא מאייש. אני ארכוש לך כבוד כשאני ידע שאת ראויה לכבוד שלי. ולו לא, אז אני אומר לך את זה בפנייך, או לא בפנייך, או בכל מקום שלא תהיי. הכבוד זה לא רק בגלל שקוראים למי שיועצת משפטית לממשלה. כשיועצת משפטית לממשלה נוהגת בחוסר מקצועיות בעליל,
מחוסר הבנה מוחלט לדוגמה בדין הפלילי, והיא מציעה את עצמה, עצם ההצעה שלה את עצמה, לעמוד בראש מערך התביעה הפלילית מבלי שהיא מעולם לא נגעה בתיק פלילי. ואז כשדוחים בקשה של פרקליטות לתקן כתב אישום במשפט נתניהו, היא מוציאה טוויטר ציוץ שהוא, איך אני אומר לך את זה? חוסר מקצועי זה עם החמאה, שהיא בדקה והחליטה לא להרער על ההחלטה הזו, מקום שהדין הפלילי בכלל לא מאפשר להרער על החלטות מהסוג הזה. אז איך אני אומר לך במלוא העדינות? אני לא רוכשת כבוד לדבר כזה, כמו שאני לא רוכשת לכבוד, כששופטי העליון אומרים לה, אל תמני את מזוז למינוי קבוע בממשלת תקופת מעבר, ממליצים לה השופטים, okay. אבל היא לא מקבלת את ההמלצה. אז בעצם מה את אומרת לי כאן? הממלכתיות מתה? נגמר הסיפור הזה שאתה רוכש כבוד לבעלי התפקידים בישראל, הפקידים הבכירים, השופטים, מערכת בתי המשפט? ביקורת. היא לא חוסר כבוד. ביקורת היא הכבוד. שאלה איך אתה אומר אותה? שנייה. הביקורת, לא רק שהיא לא חוסר כבוד, היא הכבוד במלוא תפארתו. לא פחות ולא יותר. כי אם יש משהו שמצדיק את הדמוקרטיה, מחיה את הדמוקרטיה והופך אותה אפילו לחיה ורומנטית, ממש ככה, זאת הביקורת. כי הביקורת תדייק אותך את עצמך, אותי את עצמי. השאלה איך אתה אומר את הביקורת הזאת, וכשאת עולה לרעיון, ואומרת, כמחוקקת היום, ולא כעורך הדין מבחוץ, ואומרת, אם בג"ץ יפסוק פסיקה שהיא לא מקובלת עלינו, אז אנחנו פשוט לא נכבד את זה. מבינה כמה ההידרדרות כאן יכולה להיות. מורה, אני מחזיקה ממך רק ששואלת שאלות אחד עובדתיות. כשאת אומרת דבר שלא אמרתי, הרי זה ברור לך שזה... אז בואי תתגני אותי, מה אמרת? אני הייתי באופן. אני אגחיך את האמירה הזאת. האמירה שאמרתי לך זה כשבגץ מבטל חוקים, הוא פועל בחוסר סמכות. מי שפועל בחוסר סמכות, ההחלטות שלו הן וויד, בטלות מעיקרן. בית משפט... אבל את מבינה כמה זה מסוכן? למה התעוררה סערה? ממש לא מסוכן. התעוררה סערה ראשית, כי אתם הוצאתם כותרת לא נכונה. אחרי 5 דקות דרשתי לתקן את הכותרת, אבל הטעות שלכם שנעשתה בכוונת מכוון, והיא איננה טעות שרצתה לייצר כותרות, וזה בסדר, אני מסוגלת להבין את האג'נדה הזאת, או את הרעיון הזה. זה שלכם. אני אומרת לך כאן, כמחוקקת וכמשפטנית, לא פחות מנוסה מהגברת ניירה. מבגץ, אם לא. הוא פוסל חוקים שלנו. לבגץ אין סמכות לפסול חוקים, ורק כדי שתדייקי את העובדה הזאת עבור עצמך, חוק יסוד השפיטה קובע, בסעיף 2, לא מצטטת לך אותו, לא המצאתי. אין לשופט אלא את מורה הדין והוראותיו. נקודה. עוד באותו חוק, בסעיף 15, שמונה שורה של סעדים שבגץ יכול לתת לאזרח, כתוב בתת הסעיף שלו, שכל סמכות אחרת של בית משפט עליון תיקבע בחקיקה. גם אם תהפכי את החוק הישראלי מהתחלתו ועד סופו, מלפני ומאחרי, לא תמצאי סמכות שמאפשרת ביטול חוקים. ואגב, בדעה הזאת אוחזים אנשים נוספים כמוני. ולכן, אם לא תשמע דעתי, גם לא צריך את פסקת ההתגברות. אני פשוט אעשה כמו בהולנד. אני הבנתי. משפט שמבהיר. אין לכם סמכות לבטל חוקים. אבל מה המסר שאת מעבירה לציבור במקרה כזה? בסוף, שהפרדת הרשויות היא מוחלטת, והרשות השופטת איננה מורמת, לא מעם, ולא מהרשות המבצעת. וגם שאפשר להתעלם מבג"ץ, על הדרך. זה המסר. המסר שלי הוא מאוד ברור. גם אם שופט שלום ישפוט אדם ברצח, ואין לו סמכות עניינית לשפוט אדם ברצח, כי זה בסמכותו הענייני של בית משפט מחוזי. אז הפסק הדין שלו לבויד בטל מעיקרו, חסר כל נפקות. באותה מידה, כששופטי העליון, אגב, שהם אחראים הבלעדיים לפגיעה קשה באמון הציבור בהם, דווקא בגלל שהם חותים לעבודה בחוסר סמכות. הרי ברגע שהם היו שומרים את הגבולות המאוד מאוד ברורים, שלא נוגעים בעניינים לא שפיטים, ולא נוגעים בעניינים פוליטיים, ולא נוגעים בסוגיות צבא, ולא בסוגיות של דת, כי לא לשם כך יצרנו את בגץ. כל הסוגיות הללו הפוליטיות באות ונידונות במליאה, על יסוד הבבואה של נבחרי העם. אבל אני רק אומר לך דבר אחד, כשאני שומעת את היועצת המשפטית לממשלה, בהמשך לדבריה של משנה ליועצת המשפטית לממשלה דינה זילבר, okay. כשאומרת שיש ריבון פורמלי, הלא הם אנחנו, נבחרי העם, כן? נבחרי העם המשמעות היא העם. יש את אותנו, אנחנו פורמליים. הריבון המהותי זה פקידות שלטונית, בחירה. אז בכל הכבוד, אם היא צריכה תזכורת למקומה ולמקומנו ולמקומו של הריבון והעם, אז נזכיר לה את זה איך? איך? קודם כל שלחתי לה מכתב, המלצתי לה להתפטר מתפקידה. כתבתי לה שהיא לא מתאימה. היא לא מתאימה מקצועית לעמוד באורך שמערך התביעה הפלילית. אגב, זאת המלצה או שזה איום? ממש לא המלצה. אני לא מאיימת. אני אומרת, אני אעשה ככל שאני יכולה. ואני אפנה לכל חבריי בממשלה. ואני אעשה כל מה שיוכל לשכנע אותם, להצביע החלטת ממשלה שתעביר אותה מתפקידה עם מינוי פוליטי של גדעון סער. וכדי שאנחנו נמשול ונעשה את עבודתנו, אנחנו רוצים לצידנו מערך ייעוץ משפטי שהוא משרת אמון. אוקיי. דיברנו על שאלת הסגנון, על איך את אומרת את הדברים שלך וגם את הביקורת, ובכלל על הופעות תקשורתיות. בוא נראה רגע את הכתבה. לא
טוב, הזזנו את מיארה, בוא נמשיך הלאה. נניח ש... לא, אני לא אמשיך אם לא תאפשרי לי להמשיך את התשובה. את יודעת, אין לנו שעה שלמה, אז בואי, הסברת על מיארה. עדיין תאפשרי לי. טוב, אנחנו לא ננהל ככה, סליחה, חברת הכנסת טלי גוטליב, את מוזמנת לרדת מהשידור, את לא תחנכי אותנו, תודה. גם לך יום טוב, תשמעי את הדברים שלך במקום אחר. תודה רבה. מה שאנחנו רואים פה זה דוגמה למגישה שהתנהלה בבריונות. לא, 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 לא. רגע. הנה דוגמה. שנייה. זאת אולי קולגה שלך. שנייה. קודם כל זה קולגה שלי והיא מגישה כאן בערוץ. מגישה שהתנהגה בבריונות. למה היא התנהגה בבריונות? למה היא לא יכולה לקרוא לך בטייטל שלך? חברת הכנסת טלי גוטליב. לא, זה לא זה אמרתי לה. היא הרי לא ביזתה אותך, ההפך. אבל לא על זה, הרי ירדתי משידור. לא כי קראה לי טלי גוטליב או חברת כנסת, זה לא מזיז לי, כי הוא זה, לא אדם של טייטל. זה מה שיצבן אותך. לא, זה לא יצבן אותי בכלל. מה שהרגיז אותי זה העובדה שהיא לא מאפשרת לי להשלים שאלה, כי היא מתיחה בשאלה קודמת. אם העובדות משנות לך, זה איך אני בכלל, איך יכול להיות שחברת כנסת תדבר על יועצת משפטית לממשלה באופן שבו אני מדברת. אז הנה אני אומר לך, שחובתי המובהקת והזועקת לשמיים, אני את כוחי קיבלתי, כתבת, אמרת בהתחלה, שאני שובצתי למשבצת אישה חדשה, אני עברתי פריימריז. לולי הקפיצה שלי למספר 25, הייתי במספר 30, עברתי פריימריז, כמו כל הנבחרים. וקיבלתי אמון של כמעט 11 אלף מצביעים. זאת אומרת, הייתי נכנסת לכנסת גם בלי השיריות. כן, ואני אומרת לך עוד, ואני קיבלתי פה כוח מאוד גדול מבוחרים, שמבקשים ממני לעשות פה טוב יותר, עבור כלל אזרחים. אבל אפשר לשאול אותך שאלה על העניין הזה, למה זה כל כך חשוב שיקראו לך טלי ולא חברת הכנסת גוטליב, ולמה זה בכלל גורר ויכוח של כמה דקות? אין ויכוח, אני אסביר, זה לא גורר ויכוח של כמה דקות, זה פשוט, יודעת, בעניין של כבוד ונימוסים בכלל, הנימוס האנגלי הבסיסי, אם אדם הוא מבקש ממך לקרוא לו בשם מסוים, ככה צריכה לקרוא לו. אבל אני אגיד לך, זה יושב על משהו הרבה יותר עמוק, וזה יושב על מידת ענווה. כשאת תקראי כל הזמן למישהו, אני אומרת את זה לחברים שלי שופטים, קוראים לכם כל היום אדוני וגברתי, אדוני וגברתי, אתם באמת חושבים שאתם אדוני וגברתי. אני לא אדון ואני לא גברת, אני בדיוק ככל האדם באשר הוא הגינונים. אבל את חברת כנסת. בסדר גמור, לא אמרתי שלא, אנחנו לא במליאה עכשיו כשקוראים לי חברת כנסת טלי גוטליב. בתוך השיח ביני לבינך, גם כאן, נראה לי מיותר על גבול האינפנטילי, סליחה, להשתמש בגינונים. ואני גם אגיד לך למה. כי בסוף בסוף אין הבדל לא ביני, לא בינך, לבין אף אדם. אני פשוט קיבלתי מנדט. להכריע, לחוקק, לעשות דברים בשם אנשים שעומדים מאחוריי. כמו שכשאני מגיעה... אז את אומרת, בוועדות במליאה תקראו לי חברת הכנסת גוטליב, במסדרונות רק טלי. את יכולה לקרוא לי תמיד טלי, כי זה לא משנה לי. הטייטל, יש בו משהו שעלול בעיניי לפגוע במידת הענווה. העצמית שלי זה גזרה שאני גוזרת על עצמי, בא במידה שאני קוראת כל יום תהילים לפני שאני פותחת את היום, למרות שאני חוזרת בשאלה, ככה כדי להזכיר לי את ריבונו של עולם ואת מקומי בעולם. מאוד פשוט. זה הכל. אוקיי, טוב, אני רוצה לדבר קצת על הפרק הקודם שלך, הקריירה שלך כסנגורית, פלילית, אבל נתחבר לזה דרך הקטע הבא. כשנזכיר לך שאצלנו, אני לא דיברתי אלייך, גברתי. רק שאצלנו יש פריימריז. מגנת האנסים, אני לא דיברתי אלייך. אדוני יושב-ראש, חברת הכנסת שמגנה על האנסים, אני לא מדברת אלייך. אני לא מדברת עם חברת הכנסת שמגנה על האנסים. חברת הכנסת מיכל שיר, קריאה שלישית החוצה. אבל היא מפריעה לי. תוציאו את חברת הכנסת מיכל שיר. תוציאו את חברת הכנסת מגנה על האנסים. מיכל שיר, את בחוץ. תוציאו בבקשה את חברת הכנסת מיכל שיר. נשים בקואליציה, ואחת מהן מגנה על הנשים. תודה רבה. את יודעת, אין סיכוי שהגברת מיכל שיר הייתה עוברת אי פעם איזשהו פריימריז. אם אף אחד לא היה משריין לכיסא, ובדרך כלל זה גם גבר, שהיה משריין לכיסא ומעביר אותה מתפקיד לתפקיד ושלוש מפלגות בתקופה של שנתיים, היא לא הייתה מעולם חברת כנסת. מהסיבה הפשוטה שהיא חוטאת בחטא מאוד מאוד גדול. מילא הבריונות הנשית, שזה משהו שאני מתאבת באופן אישי, מה זאת אומרת? את תת-תרבות, סתימת פיות של אישה לאישה. כי הציפייה בלתי מתקבלת בעיניי, זה לדרוש מאישה לעשות משהו מאוד מאוד מסוים ולחשוב באופן מאוד מאוד מסוים. יש לי חדשות למיכל שיר. אני לא מאחלת לה, לא לה, לא לחברי כנסת שהיא אולי מכירה, או לאף אחד, להזדקק לשירותיו של סנגור או סנגורית, כשמישהו יתפול עליו את מה... אז בואי נדבר על זה רגע. בסדר? בסוף, ואני אגיד לך עוד משהו. הכותרת הזו כל כך מגוחכת בעיניי, מגינת אנסים או שומרת אנסים, זה פשוט... אין לי איך לומר לה, חוץ מהעובדה שיש שיטה, באמת, לוחמנית על גבול הטרור שמפעילים הפמיניסטיות, מפעילות הפמיניסטיות הרדיקליות עליי באופן אישי. לו הן היו חושבות אפילו לרגע שיש לי סיכוי בפריימריז, הן היו עושות את זה. אבל בואי נדבר רגע לעצם הטענה שלה. בסוף, בפרק הקודם שלך, נאלצת גם להגן על אנשים ש...
אני רצית. מעולם, אני לא נאלצתי מעולם לעשות דבר. אני סנגורית בשורה הראשונה עם אביגדור פלדמן, עם אבי חימי, עם שפטל, באמת, עם שורת עורכי הדין הטובים בארץ. שמרצונך החופשי הגנת על אנשים שסעיף האישום היה אונס. נכון, והם גם זוכו, רבים מאוד מהם. את יודעת מה זה? כשגבר בהליך גירושים, תופלים עליו אשמת שווא, האישה כדי להרחיק אותו מהילדים שלו, תגיד שהוא פגע בילדים, ואת הילדים אי אפשר לחקור, אבל אני רוצה לשאול אותך רגע. וזה בסדר, לא במשמרת שלי. אני רוצה רגע לנקות את ה... את יודעת, את כל החליפות שהיו, ולשאול אותך כטלי גוטליב האדם, האם ישנם מקרים בפרק המורכב הזה שאת מתארת, שאת מגיעה הביתה, בינך ובין עצמך, בחשבון הנפש הפרטי, את אומרת, זה קשה לי, זה מורכב. האיש הזה, כשאני קוראת את כתב האישום, ואני רואה מה מייחסים לו, ואני אימא, ואני חברה של מישהו, ואני בת של מישהו, מהמקום הזה? את שואלת שאלה, אבל אני מקום של חוסר הבנה בתוך התחום המשפטי, וזה בסדר, אני לא עיתונאית, יש דברים שלא יכולה להגיד. אוקיי, אז בבקשה, תאים את עיניי, רבים בציבור הישראלי שואלים את עצמם, האם סנגורית פלילית לא כל אחד חיה בשלום עם עצמה? אם אני לא הייתי חיה בשלום עם עצמי, לא הייתי מייצגת בתיק. אני ברוך השם לא אוהבה ללחם. אתה יכול לעשות את השיקולים הללו כשאתה יכול לבחור תיקים או לבחר תיקים. אם אדם טוען טענה זויה בפניך ואתה רואה שבתיק יש ראיות, אז יש לך את האלגנטיות והחובה המקצועית לדברר ללקוח שלך, יש ראיות, בוא נעשה עסקאות טיעון, וזה בסדר, הרי כמות עסקאות הטיעון שעשיתי בקריירה שלי הן בלי סוף ובלי התחלה. אבל כשאת שואלת אותי, כשאת מקבלת כתב אישום חמור ככל שהוא, ואומר בן אדם, זה שקר וכזב, והנה, תראי פה, הנה ראייה שמנגחת את הטענה הזאת, והנה ראייה שמנגחת את הטענה הזו, ואת בודקת את הראיות, ואת רואה שבדברים שהוא אומר לך, יש ממש, ואת מתחילה במלחמה כמעט עבודה וכמעט בלתי אפשרית לגמרי, וכשאת מצליחה, זה דבר כביר, ואם את שואלת אותי, חשבונות נפש? חשבונות נפש שיש לי זה מול השיטה. השיטה שמקטלגת גברים קטגורית כאלימים, סוטים, כפוגעים קטגורית כגברים. השיטה קטגורית נותנת עליונות לגברים על פני נשים. השיטה קטגורית מאפשרת הרשעה על סמך מילה. זה מה שמדיר שם. אבל קחי למשל את מקרה אלון קסטיאל, שבעצם נאשם בכך ש... אני לא הצגתי את אלון קסטיאל. שם עונש. אני לא הצגתי את אלון קסטיאל. אני באת, כשהוא היה עצור במעצר הימים, וטען את הטענות שלו באמצעות הסנגור שלו, ואני ישבתי באולם, כי לי יש עצורים נוספים, ואני מקשיבה, ואני שומעת את הטענות שלו, ואני מבינה, את מה שהוא אומר. מה הוא אומר? שיכול מאוד להיות, שוב, זאת הייתה טענה שנטענה, מתוך התפיסת עולם שלי, ומתוך ההכרה שלי את עולם הבילויים בכלל, והיה נדמה לי שהטענה שלו, יש בה היגיון שבנות רצו בקרבתו, וכשהוא לא רצה רק לחזור אליהן, זו טענה שטענתי, הוא בחר להודות. מהרגע שהוא הודע, הדברים שלי לא מחזיקים אפילו לא מים. אני לא נצמדת לטענה שלי, מקום שהעובדות מלמדות אחרת. מותר לך להקשות, מותר לך לתהות. מה, פשוט ישבת שם וחשבת שנגרם לו עוול ולכן... לא, שמעתי את הטענות שלו. שמעתי את הטענות שלו, ואת הטענות של הסנגור, שלו, באולם המעצרים, שזה תחילת ההתחלות של תיק, ואת אומרת, וואו, יש מצב שמה שהוא אומר, מניח את ההיגיון. בחר בסופו של דבר להודות משיקוליו שלו, אני לא נכנסת לזה, אם הוא הודע, אם את היית הסנגורית שלו, היית אומרת לו, בוא נלחם עד הסוף. ממש לא, מה נראה לך שאני אדם של סיסמאות, אני קניתי את שמי הטוב כי אני מחזיקה דגל, אז... ממש לא, אתה בודק תיק, ובהתאם לזה אתה מניע את המהלכים בתיק. אם התיק אומר, אם התיק מניב חומר ראיות מורכב ומסבך מאוד, אז אתה אומר ללקוח, רגע, בוא נחשב מסלול, אתה לוקח פה סיכון מאוד מאוד גדול. אני אלך עם לקוח, גם אם הוא לוקח סיכון גדול, אם הוא אומר, אני חף מפשע, אני לא אכריח אותו להודות. אבל אם אני חושבת שהראיות הן מורכבות, אני אומרת את זה ללקוח. אבל אני רוצה רגע לחזור לשאלה שלי, לא כסנגורית ולא כפוליטיקאית, טלי גוטליב האדם, אין מקרים שבהם את מגיעה הביתה, רק את מול המראה ואומרת לעצמך, כאן יש לי בעיה מוסרית, כאן נפלתי. אני אתן לך דוגמה לבעיה מוסרית שיש לי. וזווקא יש לי את זה עם ארגוני אנשים, אני אתן לך דוגמה לחוויה שחוויתי, האיומה ביותר. היה תיק שנקרא תיק האונס בהרצליה, שלושה חשודים, הצגתי בתיק גם ציון נמיר, שטענו, מתלוננת הגיעה הביתה בשש וחצי בבוקר, מספרת לאמא שלה שהיא נאנסה, אונס ברוטלי ביותר. לא אכנס איתך לפרטים הללו, התיק הזה נסגר בסופו של דבר, כי אנחנו בין השאר הוכחנו שבהקלטה, בתוך קבוצת וואטסאפ, המתלוננת הזמינה חשוד נוסף וביקשה ממנו להביא דברים מסוימים שלימדו את מה שאנחנו טענו, והפרקליטות למזלנו טוב סגרה את התיק. כשהתיק הזה נסגר, קראו לזה תיק החוטיני, כאילו שאני אי פעם אמרתי שאם מישהי תלבש חוטיני, מותר לאנוס אותה, הרי אני הולכת חציות קצרות ואני לא חשודה על צניעות, ואישה תגיד לא גם ברגע המאתיים, לא זה לא זה לא, זה בכלל לא הטענה. פגשו אותי בכניסה למשרד, תחתוני חוטיני שנזרקו לעבר המשרד, כמו שנזרקו גם לעבר הפרקליטות באותו בוקר של סגירת התיק. שזה הדוגמה הניצחת לחוסר היכולת של ארגוני אנשים להבין, שככל שהן תיאבקנה,
במשפטי חפות ובטענות חפות, הן תפגענה בראש ובראשונה ובתלוננות האמת. אני רוצה לשאול אותך על עמדתך. את יודעת, אנחנו בכנסות האחרונות, יש פה הרבה מאוד דברי חקיקה שנועדו להגן על נשים בכל מיני סיטואציות, גם מהסוג הזה וגם במערכות יחסים אלימות. ואני רוצה לשאול אותך למשל דוגמה ספציפית, עניין הזיק אלקטרוני. לא יקרה במשמרת שלי, נקודה 4 סימני קריאה. למה? חוק איזוק אלקטרוני זה חוק דרקוני, בריוני, שפוגע בגברים בלי לבדוק ראיות, ואני אסביר לך למה. כי הטענה היא שאם יש הפרת צו הרחקה, יש עבירה פלילית שנקראת הפרת הוראה חוקית. אם אדם מפר צו הרחקה ויש על זה תלונה במשטרה, יש עילת מעצר. זאת אומרת, זה מחייב את המעצר של האדם, אלא אם כן הוא מוכיח שהוא לא ביצע את העבירה, והדברים נבדקים על ידי המשטרה. חוק איזוק אלקטרוני נותן סמכות מבלי לבדוק חומרי ראיות, לפגוע בפרטיותו של אדם, לפגוע בחזקת החפות שלו. אז לא חשבת על הצד השני שמרגיש מאוים, והרבה פעמים הדבר הזה יכול היה למנוע רצח. תקשיב, בגלל שאני עוקבת על התיקים האלה, הרי לא אני ולא אף אחד, חס וחלילה, רוצה שמישהו חסר ישע ייפגע באשר הוא. אני מדברת כרגע על הנשים, זה מקומם אותי שאת לא אמרת מילה אחת על אותן נשים שזה אמור להגן עליהן. אבל אם אישה יש כנגד צו הגנה, ואני לא אכנס פה לוויכוח כמה קל לאישה להוציא צו הגנה נגד גבר ולא בהיפוכו של סיטואציה. אם יש הפרה, החוק אומר שאם יש שתי הפרות ישימו עליו אזיק אלקטרוני. Okay. אם יש הפרה אחת ואת הולכת למשטרה, הגבר נעצר. בדרך כלל לא הולכים להתלונן על הפרת הוראה חוקית, כי ההפרה היא מאוד מאוד מינורית, אבל כמה קל, בואו נפנה לחוק איזוק אלקטרוני, ובואו נהרוס חייהם של גברים, בואו נחרב חייהם של גברים בהליכי גירושים, ולשם כך נועד החוק הזה. החוק הזה גורם... את לא רואה אותו מגן על אותן נשים... הוא פוגע במשפחות בישראל. חלשות שבעצם זקוקות להגנה? פוגע, לא. החוק הפלילי מגן על הנשים הללו. החוק איזוק אלקטרוני פוגע. אבל אנחנו רואים שהחוק לא מגן. לא נכון. אפשר לפתוח כאן את רשימת הנרצחות ולראות כמה פעמים הכתובת הייתה על הקיר. ברשימת הנרצחות, אחד, תבחיני בין האוכלוסייה הערבית לאוכלוסייה היהודית, כמה וכמה, בואי נשלים את זה על השולחן, ואחרי שתבדקי את זה, תבדקי בכמה מקרים היו בכלל צווי הרחקה שהופרו. אם המספר הזה יהיה יותר משלוש, אני אשמח לשמוע. אוקיי, אגב, למה להבדיל בין ערבים ליהודים? כי מה לעשות? כי יש מבחינה מנטלית, צריך לשים על השולחן את הצורך המאוד מאוד רציני, לשנות תפיסות חינוכיות וערכיות בחברה הערבית, בכל מה שקשור לנשים. מה זאת אומרת? אוקיי, טוב. יש לנו שאלון של סוגיות עקרוניות שעליהן את עונה בכן ולא. מעברון קצר וחוזרים. השאלה הראשונה היא בכן ולא, האם נאשם בפלילים יכול לכהן כראש ממשלה? נאשם בפלילים, לא הורשע בפלילים. נאשם. ברור וברור. האם להגביל את מספר הקדנציות של ראש ממשלה? לא, זה פוגע בזכות הבוחר. האם לחוקק פסקת התגברות? לא. האם פוליטיקאים צריכים לבחור שופטים? בוודאי. האם לבטל את הפרת המרמה והפרת אמונים? כי אני פוגעת בעקרון החוקיות. יש לנו חוקים אחרים בחוק העונשין, עבירות אחרות שממלאות את החלל הזה. האם ישראל צריכה הפרדה בין דת ומדינה? לא. האם להפעיל תחבורה ציבורית בשבת? מורכב מאוד ותלוי איפה. האם צריך לגייס את החרדים לצה"ל? שומרת על הסטטוס קוו והתאם לכוח המנדטי שלהם בכנסת. האם צריך להגדיל את הקצבאות לאברכים? השאלה הזאת אני אענה לך ככה. בגלל שאני באה מבני ברק וגדלתי בבני ברק, וכיוון שאברכים הם אברכים והם תלמידי כולל, ואני רואה את העוני הבלתי נסבל, את הנשים שיוצאות לעבוד בעבודות מאוד קשות, רובן, אני חייבת פה גם להגיד פה בעניין הזה תודה, ואני אסירה תודה על הנשים החרדיות שעובדות בחינוך המיוחד כסייעות, עבודה מאוד קשה כשהן כשלעצמן ברוכות ילדים, ועובדות מאוד קשה כשהבעל בכולל ומתפרנס מ-700 שקל קצבה. עם כל הכבוד, אני לא מעודדת עוני בישראל, ואני לא אחנך את החרדים על כך שאני אקח מהם את המיליארד שקל. חרגת מהפורמט של כן ולא. האם מוצדק לערוך חיפוש אחר חמץ בתיקים בכניסה לבתי חולים? אני חושבת שבדבר הזה צריך לפעמים לעצום עין או להעלים עין, ואני מצפה שכולנו נאפשר לכולנו לחיות זה לצד זה. ואם נזכור שבחמץ, מבחינה דתית, האיסור הוא גם שלא ייראה לך חמץ ולא יימצא לך חמץ, בואו נכבד אחד את השני. אוקיי, האם לבטל את המיסוי של משקאות מתוקים וכלים חד פעמיים? ברור. האם לגזור עונש מוות למחבלים? כן. האם צריך לאסור גלישה באתרים פורנוגרפיים? ממש לא. האם צריך... לא עניין המדינה, מה אדם עושה בדלת אמותיו. האם צריך לאשר לגליזציה של סמים קלים? ברור. ויפה שעה אחת קודם ולבטל אתמול עבירת החזקת סם לצריכה עצמית. האם להשוות שכר נשים לשכר גברים? ברור. האם צריך לקצר את שבוע עבודה בישראל? לא. לא. בזמן הקצר שעוד נשאר לי, אני רוצה לשאול אותך עלייך, טלי גוטליב. גדלת בבני ברק, כבר אמרנו, בבית דתי. שהוא תני ככה את מאפייניו, זה בית שהוא בית מחנך, ערכי, אבא שלי סגן אלוף בצנחנים, אחי מפ"י בצנחנים, אחי נוסף לוחם בצנחנים, יש לי מורה, בית מאוד ערכי, אוהב אדם, אוהב ארץ,
זה השורשים שלי. שחינוך למשהו מסוים, לאקדמיה, או שקום תהיה מה שבא לך. לא, אני חושבת שאני חייבת לאבא שלי דווקא פה את, את זה שהוא הכניס אותי תמיד מאוד מאוד למסגרת נוקשה, ציפה ממני לא לתת לעצמי ולא לעשות לעצמי הנחות. אני מגיל מאוד מאוד צעיר, לא יוצאת מהשורה ולא מתאימה את עצמי למה שמקובל. וזה מתקבל איך בבית? אני חושבת שזה מתקבל, זה לפעמים קשה להורים, אבל בסוף בלעדיהם מי אני בכלל. מה זה המרד הזה שאת מדברת עליו? אגב, היציאה מהשורה, מה זה? זה לא מרד, זה לא מרד. זה לדוגמה לרצות ללכת מכנסיים ולא חצאית. היום לדוגמה אני לא הולכת מכנסיים. כיוון שכל חיי אני הולכת חצאית, יש לי איזה קושי עם עצמי. אבל כן, מרד זה ללכת עם מכנסיים. זה ללכת עם סגנון לבוש אולי לא מקובל. זה ללכת להדריך בבני עקיבא ודווקא בסניף חוץ ולא בתוך העיר. זה להתגייס לצבא, להיות היחידה בכל בני ברק, באולפנה שהתגייסה לצבא. להגיד לך שזה היה מעשה חכם? לא בטוח, אבל זה דברים שאתה חווה. אתה בוחר בתחום מסוים, אתה בוחר במקצוע מסוים, אבל החיים מלמדים אותך שממילא הכל זה שאיפות מפוקחות ומתפקחות. אתה רוב הזמן מתמודד עם כישלונות, מדי פעם קצת עם הצלחות. רוב הזמן אתה מתמודד עם צער. אתה יכול לסרטט לי כישלון אחד שאת ככה מרגישה אותו, אפילו בנערות, בהתבגרות. כישלון? אני לא יודעת אם לקרוא לזה כישלון, אבל לדוגמה, גירושים בעיניים, סוג של כישלון אישי. גירשת. כן, סוג של כישלון אישי. זה אומר שאולי אולי לא עשית נכון את מה שחשבת שזה טריוויאלי. אני כן יכולה להגיד לך שממרום השנים אני מבינה שממילא ניסויים זה אחת המשימות המורכבות של האנשים. אז אני יכולה לכעוס או לראות בזה כך או אחרת, אבל זה חלק ממציאות חיי, שאתה לומד לחיות איתה. כמו שאתה לומד לחיות עם זה שאתה חלמת חלום ויש לך ילד נכה או מוגבל, ואתה צריך ללוות את המסע הזה של עצמך עם עצמך. ולשחק עם זה, יחסי אהבה, שנאה. ולקבל את זה, לסנוע את זה לפעמים, או לאהוב את זה מאוד, ובעיקר לזכור, מורן, את מה שאמרתי בתחילת התוכנית, שכולנו בני אדם, אין יותר ואין פחות, לאף אחד אין זכות קיום יותר מלאחר, והזכות קיום הזו נלמדת קודם כל בחירויות, ביכולת לדבר, בחובה לדבר. הבת שלי לא מדברת. אם לבת שלי הייתה יכולה לדבר, כל בוקר אני עסוקה בלהבין אותה, להתאמץ, כמה היא מתאמצת להסביר את הצער. בת כמה? 11. אז אם הבת שלי כל כך מתאמצת, ולי זה לא דורש מאמץ, איזה זכות יש לי? אנחנו רואים פה על המסך את התמונות של הילדים, כן. הילדים שלי הימים. איזה זכות יש לי? לשים לעצמי מחסומים, במקום לומר ניחוחה את מה שצריך לומר. זאת המסקנה שלי מחיי המורכבים כך או כך. אגב, מבחינת ההורות, זה הרבה פעמים גם כן אתגר מאוד קשה, אני מדברת בעיקר על בת ה-11. אני אגיד לך את זה במילה אחת, שיבינו את זה, הורים לילדים מוגבלים, בסדר? זה לא קושי, וזה לא אתגר. זה כרוך בצער. צער זה אחד הרגשות הקשים ליד קנאה. קנאה אתה לומד לאלף, צער מפתיע אותך. כי זה בא ברגעים שאתה לא מתכונן להם, וזה מאוד מאוד מפקה, וגם את זה אתה לומד, שמותר להצטער. תחדדי רגע את הצער, בעצם מה שהילד... הצער, כי כשאתה רואה ילד, כשאני רואה, אתמול הייתי ביום הולדת של אחיינית שלי, שהיא בת שנה פחות מהילדה שלי, והיא כל כך בוגרת, ומבינה, ומדברת. הילדה שלי ברמה של ילדה בת שלוש אולי, וילדה בת שלוש מדברת, והבת שלי בקושי, וכל הזמן עסוקה בלהתאמץ ולנצח. אז אני יכולה רק להגיד פה, הורים לילדים מוגבלים חווים המון ביזיונות, מסתכלים לנו על הילד, הוא ככה, הוא ככה. אז אני אומרת פה, שוב, אני, לפעמים אני חיה עם זה לגמרי בשלום, לפעמים פחות, לפעמים הייתי רוצה אחרת, לפעמים אני עדיין קמה בבוקר עם זהה קרן, ואני חולמת שיש לי ילדה נכה. ואז אני קולטת שזה באמת מה שיש לי. רק שהמוח שלי והתת מודע עדיין רואה בזה דבר מפחיד. כי זה מפחיד, כי אתה לא יודע מה יהיה, אתה לא יודע איפה אדם לילדים רגילים יכול למות, ואדם לילד מוגבל לא יכול למות, כי יש לך תלוי שגר אצלך. אבל אנחנו משפחה שעוטפת אותה, אני ואבא שלה, ואחים שלה, וכולם מאוד מאוד משתדלים. ובעיקר אני אומרת לך, שבסופו של דבר אין תחרות בצער, כל אחד והמסע שלו, ומכאן אני אומרת שוב, כאדם לאדם, כולנו בני אדם, אין יותר ואין פחות, גם בפוליטיקה דרך אגב. אגב, את מדברת על צער, וזה כמעט ככה, את יודעת, כל מי שרואה אותך, רואה גם את הדמות שלך באולפנים, גם את החיקוי בארץ נהדרת, ואני שואלת אותך, האם את נשברת לפעמים? נשברת כל שנייה ורבע, אני גם בוכה כמעט כל יום. אז זאת אומרת, מספיק שהבת שלי תרצה להגיד לי משהו ואני לא אבין, ואז היא תפוק את הראש בקיר, ואז אני אגיד לעצמי, אלוהים, די, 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 מה זה הדבר הזה? זה לא הגיוני שאני חיה כמו דור הפלגה. שאלוהים בלבל את שפתם, הם לא הבינו אחד את השני. אז אני לוקחת אוויר, ואני פשוט מתעשתת, ואני מראה לה כרטיסיות, שהיא תראה לי מה היא רוצה, ואני מנסה, ואני הולכת איתה. ואז אני נרגעת, וכשהיא נרגעת, אני מזכירה לעצמי שאין לי זכות לא להירגע. אז ברור שהייתי רוצה אולי אחרת. אבל זה מסע חיי, כמו כל מסע חייו של כל אדם. וכן, אני בוכה, אני בוכה ששרים התקווה, גם אני בוכה. הכל תלוי, תלוי סיטואציה ותלוי מצב. אני רוצה לשאול אותך ככה לקראת סיום, כי זמננו מתקצר, לא מזמן, לפני משהו כמו שנה, ישבת פה על הכיסא הזה יאיר לפיד, וסיפר סיפור דומה גם על הבת שלו.
יש איזה חיבור ביניכם? אולי... אין לי שום חיבור אליו, מהסיבה הפשוטה שבמשמרת שלו הייתה פגיעה אנושה בחוק החינוך המיוחד, שמאפשר לילדים שלנו המוגבלים להיות במסגרת עד 4:45, כי אי אפשר להעביר אותם יד ליד, בגלל שהם לא מתקשרים. אבל הוא גם מעביר חוק. כן, רק שבמשמרת שלו יצאה הוראה שהגנים של החינוך המיוחד מסתיימים בשלוש מחר. אבל אי אפשר לנקות רגע את כל הפוליטיקה ואת הכל כאדם לאדם, שני אנשים שנמצאים יחד במליאת הכנסת וחווים מסע דומה. אני לא רואה במסע שלי ובמסע שלו מסע דומה בשום צורה. יותר מזה, אני אגיד לך, אני לא יכולה לנקות את הרעשים ואת התחושה הקשה שבמשמרת שלו הייתה תחושה קשה של דיקטטורה. הסכם הגז הדגים לי את זה, כשהוא מבטל אותנו כאופוזיציה ולא מביא לאישור הכנסת את הסכם הגז. אז את אומרת, הפוליטי מקרין על האישי? הפוליטיקה מלמדת אותי על כך שהוא חטא במגלומניה קשה. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך לקראת סיום, באת כדי להישאר? כן, ככל שיתנו בי אמון הבוחרים. התפקיד שאת מכוונת אליו הלאה עוד כמה שנים הוא? אני לא אף פעם אומרת, החיים לימדו אותי ששאיפות צריכות להיות מאוד מפוקחות ומתפקחות. אין צורך להגדיר מטרת יעד, אני תלויה באמון הבוחרים ואני מקווה שאני אהיה ראויה לו. חברת הכנסת טלי גוטליב, תודה רבה לך על הרעיון. תודה רבה. עד כאן עניין.